בואו נפתור שאלה, נפילה חופשית בשילוב קפיץ. ככה זה הולך. לוליין שמסתו, פה יש פה איזה לוליין אחד, שמסתו 60 קילוגרם, עומד על גשר שגובו 50 מטר. אז קודם כל המסה, 60 קילוגרם. הגשר, הגובה שלו 50 מטר. מעל פני המים, פה יש מים. וקשור לקפיץ שאורכו הרפוי 30 מטר. כלומר, אם אני עוזב את הקפיץ ככה, הוא מגיע לגובה של 30 מטר והוא רפוי. בסדר? זה המצב שלו. כלומר, הוא עדיין לא מפעיל כוח במצב הזה. קצהו השני מחובר לגשר. מדובר בקפיצת בנג'י. הלוליין נופל חופשית ממנוחה, במצב זה קפיץ רפוי. הוא מגיע בדיוק אל פני המים לפני שהקפיץ מחזירו. מה הוא קבוע הקפיץ קי? בואו נסביר רגע את הקפיצה. הקפיץ הוא בעצם 30 מטר, הוא לא נמתח, הוא פשוט נופל כמו שהוא. הוא לא מפעיל כוח, הוא עדיין לא הגיע למצב, הוא מצב רפוי של 30 מטר. זאת אומרת, זה האורך שלו בעצם, לפני שהוא מפעיל כוח בכלל. אז הלוליין הזה, הקפיצה שלו לאורך 30 מטר, היא בעצם נפילה חופשית, כי הקפיץ לא משפיע. הקפיץ עדיין לא מפעיל כוח. כשהוא מגיע לפה, אחרי 30 מטר, אז הקפיץ במצב שהוא פרוס, ואז הוא מתחיל לעבור, ואז הוא מתחיל להפעיל כוח. במצב הזה, אבל עד לפה, זו נפילה חופשית לכל דבר. אז בואו נטפל בקטע מפה עד לפה כנפילה חופשית ונבדוק מה המהירות שלו פה. בואו נבדוק, נקרא לזה נקודה A. פה המהירות התחלתית 0, נפילה חופשית, G שווה 10, אני קובע את הכיוון החיובי למטה, והגובה H שווה 30 מטר. אוקיי, רק ניקח מחשבון, לא צריך מחשבון אבל. טוב, אנחנו נשתמש בנוסחה, H שווה V0 כפול T זה 0, ועוד GT בריבוע חלקי 2, 10T בריבוע חלקי 2, שאנחנו כבר יודעים שזה 5T בריבוע. 5T בריבוע. 30 לחלק ל-5 זה 6, אז T שווה שורש של 6. שורש של 6 שווה 2.45. בסדר? אז פה הזמן זה T שווה 2.45 סקנד. זה הזמן שלוקח לו להגיע מפה עד לפה. עכשיו בואו נחשב את המהירות. נקרא לזה VA שווה V0, 0, ועוד G כפול T, 10 כפול 2.45 שווה 24.5 מטר לשנייה. אז המהירות פה, 24.5 מטר לשנייה. הלאה, מה אנחנו יכולים לעשות עוד? אוקיי, בואו נראה. בואו נראה מה רוצים מאיתנו. מה קבוע הקפיץ? אנחנו נעשה משיקולי אנרגיה, נחשב את האנרגיה בנקודה הזו ואת האנרגיה בנקודה הזו. נעשה את מישור היחוס פה. זה יהיה מישור היחוס, פני המים. ולכן, בנקודה A, יש לנו אנרגיה קינטית, כן? MV בריבוע חלקי 2, 60 זה MV בריבוע כפול 24.5 בריבוע חלקי 2. איזה עוד אנרגיה יש לו פה? בנקודה A. יש לו אנרגיה פוטנציאלית, כי קבענו שמישור היחוס יהיה מים, קו המים. אז MG, 60 כפול 10 כפול הגובה, גובה זה 20 מטר. אין לו פה אנרגיה אלסטית, הקפיץ לא משפיע עליו, הקפיץ במצב הזה רפוי. בואו נלך לנקודה הזו. בנקודה הזו אין אנרגיה פוטנציאלית, כי אמרנו, המישור היחוס שלנו זה פה. המהירות 0, כי אמרו שהוא הגיע עד, ברגע שהוא קפץ, ואז הקפיץ נמתח, הוא הגיע עד פני המים. רגע לפני שהוא מחזיר, הקפיץ מחזיר אותו חזרה למעלה. אז הוא הגיע לפה ונעצר, כאילו שנייה לפני ש... שנייה, חלקית שנייה לפני שהוא מתרומם חזרה למעלה בעזרת הקפיץ. אז המהירות פה היא 0. אז מה שיש לו פה לא פוטנציאלית, לא קינטית, רק אנרגיה אלסטית של הקפיץ. שזה K כפול X בריבוע. כמה X? כמה הקפיץ נמתח? ממצב רפוי עד הנקודה הזו 20 מטר.
הקפיץ נמתח 20 מטר, אז kx בריבוע חלקי 2, זו האנרגיה בנקודה הזו. מה שנשאר לנו זה נחלץ את k. 60 כפול 24.5 בריבוע חלקי 2. ועוד, מה זה 600 כפול 20? זה יוצא פה 30,000. משהו כזה. K כפול, מה זה? 20 בריבוע זה 400, לחלק ל-2 זה 200. אז אני אחלק את התוצאה שלנו ב-200 ונקבל K שווה 150. אז K שווה 150 ניוטון למטר. אוקיי, מה אתם עוד שואלים? כמה אנרגיה אלסטית אגורה בקפיץ כאשר הלוליין מגיע לפני המים? זו האנרגיה, שהיא בעצם שווה לזה, שזה מצאנו. 30,007 ג'אול. בסדר? זו האנרגיה שמצאנו והיא שווה לזו. זו האנרגיה בנקודה הזו, אז חישבנו גם את זה. מה מהירותו המרבית של הלוליין בעת נפילתו? אז צריך לדעת... הנה, וגם באיזה, אז נענה על תשובות על שני סעיפים במכה אחת. אני אומר לכם את זה, איפה המהירות המרבית מתקבלת, בסדר? אתם, מי שלומד תנועה הרמונית, גם מכיר את זה. מי שלא לומד תנועה הרמונית, יקבל את זה. גם מי שלומד תנועה הרמונית, מקבל את זה ככה, כמו שזה, כמו מה שאני הולך לומר לכם. כי ההוכחה שזה היא בנייה של שתי משוואות, לאבד אותם ולהגיע למסקנה הזו. אבל המסקנה הזו צריכה להיות אצלכם בראש. מהירות מקסימלית, כאשר אנחנו משחקים עם קפיץ, ככה, קפיץ, דוגמה, מושכים, הוא קופץ. זה נקרא תנועה הרמונית, עולה ויורד, עולה ויורד, עולה ויורד. המהירות המרבית תתקבל במצב של שיווי משקל. מה זה מצב של שיווי משקל? בואו נראה. יש פה את הגוף, כלפי מטה פועל כוח MG, וכלפי מעלה יש קפיץ, הכוח של הקפיץ שמתנגד לו. כן? הוא מותח את הקפיץ, אז ה-MG מותח את הקפיץ, וזה, והקפיץ מתנגד לו, מושך אותו. אני אספר לכם מה זה שיווי משקל, נניח שתולים קפיץ לתקרה, מחובר לתקרה, הוא רפוי עכשיו, ואני שם נניח משקולת כלשהי, תלוי מה המסה שלה, שם אותה, מה קורה לקפיץ? הוא נמתח ונעצר, כן? עוד לפני שעשינו לו איזה מתיחה או משהו. המצב שבו המשקולת מתחה אותו טיפה, זה נקרא שיווי משקל של המערכת. אז מבחינתנו אנחנו צריכים לבדוק מה המצב שיווי משקל, כאילו אם אנחנו שמים את הלוליין לפני הקפיצה שלו, כאילו אם אנחנו קושרים את הלוליין, עוזבים רגע, כמה הוא משפיע על מתיחת הקפיץ. בסדר? לא במצב של קפיצה. שוב, מחזיקים קפיץ, הנה הוא רפוי, תולים את הלוליין על הקפיץ, עוזבים רגע, לא נותנים מתיחה, לא נותנים תנופה, לא קופצים. עוזבים רגע, כמה שהלוליין משך את הקפיץ למטה ונעצר, זה נקודת שיווי משקל. אז יש לנו MG למעלה, ויש לנו את הכוח שהקפיץ מפעיל. שני הכוחות שווים. שני הכוחות שווים. אז MG זה 60, כן? כי זה שיווי משקל, הוא נעצר. 60 כפול 10 כפול G שווה ל-K כפול X. זה 600 לחלק ל-150, x שווה 4 מטר. שוב, תדמיינו אם אני עוזב את הקפיץ רגע, עוזב אותו, הוא מגיע לפה, לא... זה נקרא רפוי, כן? פה אני קושר רגע את הלוליין, הוא יורד פה למטה, הוא משפיע על המשקול, על הקפיץ, מותח אותו 4 מטר לפה, 4 מטר. זה מצב של שיווי משקל. ככה מודדים שיווי משקל. איך נמצא שיווי משקל? אז השיווי משקל קורה מנקודה A עד לפה בגובה של, במרחק של 4 מטר, כלומר מהקרקע או מהמים עד לפה זה 16 מטר. זה 4 מטר, הגענו משיווי משקל. 4 מטר, הקפיץ מתוח 4 מטר, זה מצב של שיווי משקל. איפה זה קורה? מפני המים? 16 מטר מפני המים. פה, בנקודה הזו, בנקודת שיווי משקל, עכשיו, אם אני חוזר, מחזיר את המערכת,
אני בדקתי במערכת מה שיווי משקל, עכשיו תקפוץ, תעשה מה שאתה רוצה, זו נקודת שיווי משקל שלך, והמהירות ה-C תתקבל פה. בואו נבדוק, נקרא לזה נקודה C. בסדר? נקודה C. נעשה שיקול אנרגיה. למה נשווה את זה? לפה. נכון? לפה. אנחנו, כי אנחנו יודעים מה הייתה האנרגיה פה, הייתה 30,000. 30,000, אני חושב ב-7 או משהו כזה. זו האנרגיה בנקודה הזו, והאנרגיה באמצע פה, בנקודה C, זה נקודת שיווי משקל, בואו נראה מה היא. היא שווה MV בריבוע, 60 כפול V לא ידוע, בריבוע זה המהירות שאנחנו מחפשים, חלקי 2, ועוד. מה הגובה? מישור היחוס יהיה פני המים, ולכן הוא נמצא בגובה של 16 מטר. הקפיץ רפוי זה מותח 4 מטר, מפה לפה זה 16 מטר. אז MG, 60 כפול 10 כפול 16, זה אנרגיה פוטנציאלית, ויש לו גם אנרגיית קפיץ, כן? אנרגיה אלסטית, שהיא שווה K, 150 כפול כמה קפיץ מתוח? 4, חלקי 2, וזה אמור להיות שווה לזה, לאנרגיה שמצאנו קודם. אז בואו נראה, זה 30 V בריבוע, ועוד. 600 כפול 16 ועוד 75 כפול 16 ועוד 10,800 שווה 30,000. נעביר לצד השני, קיבלתי 19,207, זה שווה ל-30V בריבוע, נחלק ב-30, ו-V בריבוע שווה 640.23, נוציא שורש, V שווה V max, V בנקודה C שווה 25.3. מה רציתם? מה מהירותו המרבית של הלוליין בעת נפילתו? הסברנו. שיווי משקל, תמיד שאתם באים למערכת עם קפיץ, להניח עליה את המסה, לראות עד כמה הקפיץ מתארך. זה שיווי משקל. ועכשיו אם מושכים, נותנים תנופה וכל מיני דברים כאלה, מתחילים לנתח את המערכת. אבל זו נקודת שיווי משקל, ממצב שהקפיץ רפוי, נשים עליו את המשקולת או את הלוליין, נניח, נעזוב, כמה שהוא מתח ונעצר, זה השיווי משקל, שם מתקבל את המהירות המקסימלית. באיזה גובה מעל פני המים יש ללוליין מהירות מרבית זו? דיברנו, זה 16 מטר. מהי תאוצת הלוליין ברגע הגיעו אל פני המים? ברגע הגיעו אל פני המים, כשהוא נמצא שם, באותה נקודה. אז בואו נראה איזה כוחות פועלים עליו. כשהוא הגיע למים יש MG למטה, ויש את הקפיץ שמושך אותו למעלה. מפעיל כוח כלפי מעלה, עדיין לא מושך אותו, אבל מפעיל כוח כלפי מעלה. סך הכל הכוח זה MG מינוס KX שווה ל-M כפול A כפול התאוצה. אז 60 כפול 10 מינוס 150, כמה X זה X, כמה הוא מתוח, כן? 20 מטר שווה ל-60A. שש מאות מינוס 150 כפול 20 זה מינוס 2,400 שווה 60A, לחלק ל-60, A שווה מינוס 40 מטר לשנייה בריבוע. אני רואה שבתשובות כתבו את זה ב-G, כתבו 4G, זה כפול 10. הם לא סימנו את הסימן, כן? אנחנו, כמו שאני נוהג לעשות בדברים האלה, סימנו את הכיוון החיובי כלפי מטה, ולכן כשהגוף מעט, אני מקבל תאוצה נורמלית, מינוס. זה אומר לי שהוא מעט. בסדר? ואז הוא מעט, זה שנייה, זה התאוצה שלו, ברגע הגיעו למים, הוא יגיע למהירות אפס, ואז יעוף למעלה. הוא שוב יגיע, דרך אגב, הוא יחזור, הקפיץ ימשוך אותו, שוב יגיע פה למהירות C, ושוב יעט. בסדר? נניח שאין התנגדות של אוויר, ואז הוא ייפול. ושוב. מהירות C יעצר, שוב מהירות C יעצר, שוב מהירות C יעצר, זה יהיה המשחק כך כל הזמן. אבל מהירות C תמיד בשיווי משקל. זה הכל, אתם מוזמנים לעשות לייק לסרטון ולהירשם לערוץ. ביי ביי, להתראות.